אני קם בבוקר ב5:45, אוכל משהו קטן, ואז רוכב לבית ספר לשחות. אני שוחה 1.5 שעות בבוקר. אחרי שאני חוזר מהבית ספר, אני או רץ או רוכב. 我叫Omer, 我姓 ספריר, 我16 我住在 שנגחאי, 我是 ישראלי. קוראים לי עומר ספריר, אני בן 14, אני גר בשנגחאי. ואני עושה טריאתלון. אנחנו גרים פה בגלל שאנחנו ברילוקיישן, בגלל שאבא שלי עובד בחברת הייטק פה. אני עושה טריאתלון שנקרא ספרינט דיסטנס, שזה אתה שוחה 750 מטר שחייה בים או באגן, ואז אתה יוצא מהמים וישר רוכב 20 קילומטר, ואז אתה גומר לרכב, אתה חוזר לשטח החלפה ויוצא לרוץ 5 קילומטר, ואז אתה רץ לשער הסיום. יש לי מאמן, הוא גר בישראל, קוראים לו גל. אני מדבר איתו בוואטסאפ, זה פייסטיים. אני שוחה 4 או 5 פעמים בשבוע בערך. אני רוכב 3 או 4 פעמים, ורץ אני רץ 3 או 4 פעמים, וחדר כושר אני עושה פעם אחת בשבוע. התחלתי בגיל 9, ועשיתי את זה בכפר שמריהו, ואז אחרי איזה 2 שהייתי שם, ראיתי שזה לא מקצועי מספיק, וכי ידעתי שאני רוצה להגיע ליעדים גבוהים, ולעשות את זה תחרותי. ואז שעברנו לפה, אז המשכתי את זה פה. מה שאני אוהב בזה, שזה כאילו 3 תחומים שונים של ספורט, אז אתה עובד על כל מיני דברים שונים. אתה לא מתעסק רק במשהו אחד, אתה צריך להתעסק בהרבה דברים ביחד. ואז מי שטוב בזה, צריך להיות טוב בהכל, לא צריך להיות טוב רק במשהו אחד, שזה מה שהופך את זה להיות יותר קשה. המעבר לפה היה קצת קשה, כי חשבתי שזה לא יהיה כזה מודרני, ושלא יהיה לי איפה להתאמן, ואני לא אמצא את עצמי ולא יהיה לי חברים, והייתי צריך להתאים את עצמי לחיים החדשים. השפה שלהם קצת קשה ללמידה, נגיד, זה לא כמו בעברית שיש לך 22 אותיות, יש לך פה מעל 1,000 אותיות בסינית, אז אתה צריך ללמוד את כולם. כשהגעתי מהארץ לא ידעתי אנגלית כזה טוב, לא יכולתי לדבר כמו שאני מדבר עכשיו, או להבין את כל מה שאני מבין עכשיו בכיתה. יש להם דברים מוזרים, ויש להם דברים שפחות מוזרים. נגיד, אני לא אוהב ממש את האוכל שלהם. כשהגעתי ראיתי את הכל הפוך. יש לי חברים עכשיו, אני יודע אנגלית, והרבה אנשים מעריכים אותך, כי לא הרבה ילדים עושים טריאתלון בסין. יש לך פה הרבה מסגרות שיכולות לעזור לך לעשות את זה. אני בין הצעירים בתחרויות שאני עושה. יש קצת ילדים בגיל שלי, גדולים ממני, בסביבות 16, 15, 14 כאלה. אני עושה מכיתה ב' טריאתלון, ואני עשיתי בערך 11 תחרויות בשנה, שזה אומר שבערך עשיתי 77 תחרויות, כל החיים שלי נראה לי. זה קשה פיזית, התחרות עצמה קשה, יש לך לחצים, איזה מקום אתה, הלחץ זה עצמו קשה, זה מרחק די ארוך, זה שעה ומשהו תחרות. אז יש את התחרות בג'ינשאן, שזה הים של שנגחאי, שבה אני ממש גאה בה בגלל שכאילו אני יצאתי מהמים בגור שיחסית הרבה, בגלל שלא הייתה לי שחייה טובה, אבל אז באופניים בריצה סגרתי ולקחתי בסוף מקום ראשון, וזה הגביע. חסר פה את האווירה של הטריאתלון, נגיד כי בארץ היה הרבה יותר ילדים, זה היה לי יותר ויותר חברים בתחרות עצמה. אני מתגעגע למשפחה שלי ולחברים שלי. השנה היינו בארץ בביקור, אז הייתי עם חברים שלי כל הזמן, גם מהטריאתלון, גם מהבית ספר, הייתי איתם כל הזמן. אפשר לשאול את אמא, לא הייתי בבית. החלום שלי זה להיות באולימפיאדה, טריאתלון, עוד כמה שנים. בסופו של דבר אני אהיה בתחרויות עולמות עם דגל ישראל, כי א', אני גאה בישראל, וב', אני חלק מישראל ואני אתחרה בשבילם. אני מטייל שאני עומד על הפוד עם דגל ישראל במקום ראשון באולימפיאדה. נראה לי זה חלום של כל טריאתלט.